כל העולם כולו, גשר צר מאוד, בעיקר לא לפחד כלל, משהו כזה. אתה שואל מה פירוש המשפט, אז אפילו לא אומר את המשפט. לא יודע, כמו שמעתי אותו, דיברנו. לא הבנתי. אתה שואל אותי, מה פירוש משפט שאתה לא יודע מה הוא? בערך, אתה יודע, אתה שאל. מה? אתה יודע, אתה שאל. לא הבנתי, אתה אומר לי, תקשיב, אתה יודע איזה משהו, תסביר לי מה הפירוש שלו, אני לא יודע מה זה משהו, ולא יודע מה הפירוש. תשלים את המילים באמצע. כל העולם כולו, גשר צר מאוד. בוא נבדוק, את כל העולם כולו. כן. מה זה כל העולם כולו, למה מתכוונים שום כל העולם כולו? לכל העולם. זו פשוטה, כל היקום. כל היקום, יפה, עולם יקום, אוקיי, הלאה. עכשיו, מה זה גשר צר מאוד? גשר צר מאוד. מאוד רחב. נכון, ולכן, זה הוכחה שעולה, שהמשפט הזה שגוי. אמרנו אותו, רבי נחמן. מי אמר? זה לא הוא אמר. אתה לא מכיר את המשפט, אתה אפילו יודע שרבי נחמן אמר אותו. אני יודע שהוא אמר אותו. אתה יודע שהוא אמר אותו? אוקיי, אז כנראה שרבי נחמן טעה. יכול להיות. תראה, כל עולם כולו גשר צר מאוד, עובדתית. כל עולם כולו גשר צר מאוד. לא, זה לא עובדה. לא, אז עובדה שלא. אז יש לו כמה... אבל מה זה הצר מאוד? מאוד לא צר באמת, אלא מאוד. נו. אז מה השאלה? לא הבנתי. מה הוא התכוון שם? מי התכוון? רבי נחמן. מה זה קשור לרבי נחמן בכלל? הוא אמר את המשפט הזה. איפה הוא אמר את זה? לא יודע. אז למה אתה אומר שהוא אמר את זה? כי אמרו לי שהוא אמר את זה. אבל מי אמר שזה נכון? אתה אומר את זה כעובדה. אני מניח שמה שהוא אומר זה נכון, נמצא בתוך הנחה. אז תניח שזה העולם גשר צר מאוד, למרות שאתה לא רואה שזה קרה. לא, אני רואה ממש שלא רואה. שהוא לא צר, אבל רבי נחמן, הוא מתכוון לי איזשהו דבר. צריך לבר, מה הכוונה? יש הרצה מאוד. מה אכפת לך למה הוא התכוון? מה אכפת לך? אני רוצה לדעת אם יש איזושהי השפעה עליי, משהו כזה. יש הרבה דברים שרבי נחמן אמר שאתה לא מבין למה הוא התכוון. אולי נבדוק אם עליהם יש השפעה עליך. כן, זה משפט נפוץ. נפוץ? זה לא קשור לרבי נחמן, אתה רוצה להבין את זה כדי משפט נפוץ? לא, זה משפט נפוץ, זה לפחות המשפט של רבי נחמן לעשות מנו שירים ולהביא הרבה כסף. רגע, עכשיו אתה כבר אומר שמישהו לקח את המשפט של רבי נחמן ושם את השירים. אז לא הבנתי. אז מעניין אותך כעשו מזה שיר כאילו? לא. יש עוד משפטים, מצווה גדולה היום בשמחת תמיד, גם זה משפט של רבי נחמן. נכון, גם זה שאלה טובה, אבל אני אשאל את הפעם הבאה, אני אשאל עכשיו על זה. למה דווקא את זה? באמת פעם באה תכנת לשאול על המשפט השני? אתמול שדיברנו... מי דיבר? אתה ואני. דיברנו? לא יודע, עכשיו אתה גם משמיע דברים. כן, דיברנו אתמול ואמרתי איזשהו משפט. אמרת לי? כן. אוקיי. ואז צץ המשפט הזה. מעניין מאוד לדעת, באמת מה הייתה כאלה. למה זה מעניין? למה זה מעניין? איך זה קשור אליי? כן, איך זה קשור אליך, זה מה שאני שואל. זה מה שאני רוצה לדעת. אבל יש הרבה משפטים שהוא אמר, לא הבנתי. אתמול שדיברנו, אתה הבנת איך זה קשור אליך? אתמול שדיברנו, בגלל שאמרתי את אותה מילה שהוא אמר, אז צץ לי משפט ארוך, ואז שאלתי את עצמי, אחרי... טוב, אז מה אתה רוצה להבין? מה הוא התכוון? הוא התכוון שהעולם גשר צר מאוד, ואל תפחד, זה הכל. למה צר מאוד? למה לא גשר? למה לא רחב? מה זה פשוט? שיהיה רחב. אם הוא רחב, אתה לא תפחד. למה? למה שהוא רחב? שהוא רחב. אני יכול לפחד גם שהוא רחב. אתה מפחד גם גשר רחב? אולי. אוקיי, אז רבי נחמן חשב שיש אנשים שלא מפחדים מגשר רחב, ואומר גשר צר. פשוט. אוקיי, מה הבעיה בגשר צר? למה יש לפחד בגשר צר? אתה לא מפחד, אתה אומר, בגשר רחב אתה מביא למה מפחדים, אבל למה לפחד בגשר צר? אבל יש כאלו שיציבים ואין להם שום פחד ללכת בגשר צר. נכון, אפילו אם בכלל תשים מעל הגשר הצר, באוויר הם תשים, מה אכפת לו איזה גשר, הוא עובר מעל הגשר. נכון, נו, אז? אז מה הוא מתכוון? זו השאלה. זה מה שאני רוצה לדעת. אם יש איזשהו... אתה רוצה לדעת למה הוא אמר שמפחדים בגשר צר? לא, או שזה סתם משפט. שימו לב ותיזהרו שאתם הולכים בקשרים צרים, ואל תפחדו שלא תשאו. כמו שיש שלט כזה, זהירות גשר צר. יש דבר כזה. נכון. תראה, יש... מה זה סתם? בוא נתחיל, אז כתוב ברבי נחמן ככה, פתה.
שהאדם צריך לעבור על גשר צר מאוד מאוד, והכלל והעיקר שלא יפחד כלל. קודם כל זה המשפט המקורי. זה לא כל העולם כולו גשר צר ואל תפחד כלל. כן, בליקוטי מוהר"ן, בחלק ב', בתורה מ"ח, בוא נראה. בוא נראה, סוף הרמ"ש. תורה מ"ח. מה שכתוב שם, שזה כתוב פה, כן. ודע שהאדם צריך לעבור על גשר צר מאוד מאוד, והכלל והעיקר שלא יתפחד כלל. חלק ב' תורה מ"ח. למה מדבר בהתפעל? סתם, כי זה השפה. עכשיו, בכל מקרה, אז אם אתה רואה את ההקשר המקורי, אז יש פה, אז איך זה מתחיל? בליקוטי מוהר"ן, בחלק ב' בתורה מ"ח, זה מדובר בהקשר מסוים. כתוב, כשאדם נכנס בעבודת השם, אז הדרך שמראים לו התרחקות. כשבן אדם נכנס בעבודת השם, אם אתה רוצה להתחיל לעבוד את השם, אז הדרך שמראים לו התרחקות, אז בדרך כלל כשאתה מתחיל לעבוד את השם, מראים לך שלא רוצים אותך. ואתה חשבת, אמרת, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה לך לפתוח שולחן, וזה, בוא, אמרו לך, לא, עזוב, אל תבין. מה זה אומר בנמשל? כשבן אדם מתחיל להבין את המציאות, הוא אומר, הנה, עכשיו אני אתחיל להבין את המציאות, וזה, ואני אבין, יהיה בסדר, פתאום הוא אומר, מה, עכשיו איזה מסובך זה, ואני לא מסתדר, אני כבר, מה שלמדתי קודם, אני גם לא בטוח, אני כבר לא יודע מה אני עושה עם עצמי בכלל. ואז הוא אומר, ונדמה לו שמרחיקים אותו מלמעלה. ואז הבן אדם נראה לו שאין, אין, המציאות לא רוצה שאני אבין אותה, אין, היא לא רוצה. אז אם אתה רוצה, הנה, באתי להבין, למה אני לא מבין? ואין מניחים אותו כלל להיכנס לעבודת השם. ואז הבן אדם כך חושב, אין, לא מניחים אותי, לא רוצים שאני אבין. אין אפשרות להבין, אין אפשרות, עזוב, אין אפשרות. כל שאתה רוצה להבין יותר, ככה אתה אומר, נראה לך יותר שאין אפשרות. ובאמת, רבי נחמן אומר, באמת, כל התרחקות הוא רק כולו התקרבות. באמת, כל ההתרחקות, כל מה שאתה מרגיש שאתה מתרחק, זה בכלל התקרבות. כמו אתה בא למישהו, אתה אומר לו, תרפא אותי, הוא נותן לך אגרוף. מה הוא נותן לי אגרוף? אם חלום, מרפא אותך באגרוף הזה, אתה אומר, טוב, אני רוצה עכשיו שירפא אותך עוד אגרוף. אתה אומר, מה, עכשיו נתן לי עוד אגרוף. הוא אומר לך, לא, זה בכלל התקרבות, הוא בכלל מרפא אותך במכות האלה. חשיבה לא הגיונית. וצריך התחזקות גדול מאוד מאוד לבלי ליפול בדעתו חס ושלום. אתה צריך התחזקות מאוד גדולה, לא ליפול בדעתך, לא להתייאש. למה? כשרואה שעוברים כמה וכמה שנים, ימים ושנים, שהוא מתייגע ביגיעות גדולות בשביל עבודת השם, אלא שרואה שהוא שנים כבר מנסה להבין, ועדיין הוא רחוק מאוד, ולא התחיל כלל להיכנס לשערי הקדושה, והוא רואה שהוא רחוק ושהוא לא, עדיין עוד לא מבין כלום, כי רואה עצמו שהוא מלא עדיין עוביות וגשמיות וירורים ובלבולים גדולים, וכל מה שהוא רוצה לעשות עבודת השם, אין מניחים אותו. כל מה שהוא נגיד מנסה להבין במטאפורה, הוא לא מצליח להבין. ונדמה לו כאילו אין השם יתברך מסתכל עליו כלל ואין רוצה כלל עבודתו, מחמת שהוא רואה שהוא צועק בכל פעם ומתחנה ומתנפל לפניו יתברך. אף פי כן עדיין הוא רחוק מאוד מאוד, על כן נדמה לו כאילו אין השם יתברך מסתכל עליו כלל ואין פונה אליו כלל, כי הוא יתברך אין רוצה בו כלל. אין על כל אלה, וכיוצא בזה צריך התחזקות גדול, לחזק עצמו מאוד ולבלי להסתכל על כל זה כלל. כי באמת כל התרחקות זה כולו התקרבות. עכשיו רבי נחמן מוסיף עוד משהו, וכל הצדיקים וכל הנעל עבר על כל הצדיקים. כל מה שאני מספר, רבי נחמן, כל מה שאני אומר פה, זה קרה לכל הצדיקים. אל תחשוב שיש כאלה שזה בא להם בקלות. כאשר שמענו מפיהם בפירוש, שנדמה להם, גם להם היה נדמה, שהשם יתברך אין מסתכל לפונה להם כלל, כאילו הם היו בטוחים שאין פתרון, ושאין דרך, ושאין זה ושאין זה, מחמת שראו שזה זמן רב שהם מבקשים והגיעים ועושים ועובדים עבודת השם, הם עדיין רחוקים מאוד. ואילולא הם מחזקים את עצמם מאוד לבלי להסתכל על זה, הם נשארים בקורם הראשון ולא זוכים למה שזכו. והכלל, אז הוא אומר, טוב, אז מה השורה התחתונה? והכלל, אהובי הכי חזק ואמץ מאוד, ואחוז עצמך בכל הכוחות להישאר קיים בעבודתך. כלי, אם התחלת, אל תעזור. ואל תחוש ואל תסתכל כלל על כל הנהל וכיוצא בזה, ואם אתה רחוק מאוד מאוד ממנו יתברך, ונדמה לך שאתה פוגם, אף על פי כן תדע ותדע ותדע. ואז הוא ממשיך, ואומר, צריך להיות עקשן גדול בעבודת השם, לבלי להניח את מקומו, שאפילו אם יעבור על מה שיעבור. אז רבי נחמן אומר פה עוד דבר, הוא אומר ככה, ואל נניח עצמו ליפול לגמרי, כי כל אלו הנפילות והרעיתות הבלבולים צריכים בהכרח לעבור בהם קודם שנכנסים בשערי הקדושה. כאילו אין שום אפשרות שאתה תהיה אלוף העולם בלי שתחטוף מכות ותתפרק לפניכם, אין אפשרות. חייב לעבור דרך שם, וגם הצדיקים האמיתיים עברו בכל זה. אף אחד לא נולד צדיק, כולם עברו בדרך הקשה. ודע
שיש אחד שכבר הוא אצל הפתח של הקדושה, הוא כבר נמצא בפתח, והוא חוזר לאחוריו וחמת הבלבולים עלינו. או שהאזי כשהוא סמוך אצל הפתח, אז מתגבר עליו הסיטרה אחריו, הבא על דבר, כי הוא לא יצא מתגבר עליו, בדרגות גדולה מאוד, ולא הם מניחים אותו להיכנס. ומחמת זה הוא חוזר לאחור אחד, כאילו כמעט כבר מגיע, והוא אומר, לא, אין אפשרות, אז הוא חוזר אחורה, אבל כבר הגעת לפתח, מה עכשיו אתם מתייש? אבל הוא לא יודע את זה, אז הוא חוזר אחורה. כי כן, דרך היצר הרע, שרואה שאדם סמוך ממש לשערי הקדושה, וכמעט שהוא ייכנס, אז הוא מתפשט עליו התגברות גדול מאוד מאוד, אבל כן, צריך התחזקות גדול כנגדו. אז הוא אומר, ודע לך שכל מה שאתה עושה וכו' וכו' וכו', הכל בסופו של דבר מתקשר ומתקבץ ובא לעזרתך בעת הצורך. אז הוא אומר, ודע שהאדם צריך לעבור על גשר צר מאוד מאוד. אתה צריך לעבור, זה לא כל עולם כולו גשר צר, זה לא. תקשיב, יש בחיים שלך, אתה תגיע לרגע שתצטרך לעבור על גשר צר מאוד מאוד. כמו ששאלתי בהתחלה, אם כולם מגיעים, אבל אני אומר לך, תקשיב, כל בן אדם, האדם צריך לעבור גשר צר מאוד מאוד. כאילו יש לך במשימות לבצע, אחת המשימות לעבור גשר צר מאוד מאוד. כמו שאתה הולך לאיזו תוכנית ריאליטי, המרוץ למיליון, אומרים לך, תקשיב, אחת המשימות זה לעבור גשר צר מאוד מאוד, ואתה צריך לא לפחד. הוא אומר לך ממש, אז הוא אומר לך ממש, תקשיב. המסלול שלך בחיים, אתה תצטרך לעבור גשר צר מאוד מאוד. לא סתם צר מאוד מאוד. אתה אומר, טוב, אז איך אני אעבור את זה? והכלל בעיקר שלא יתפחד כלל. אם אתה רוצה, אל תפחד. מה יהיה, יהיה, אל תפחד. זה מה שכתוב. הבנת את הסיפור? זה ההקשר, זה העניין. אוקיי, אפשר לקח מזה... תיקח את זה לגביך, איך שבא לך. מה היה הנפח של זה? אתה לא צריך לעזור לשום מקום. אני זוכר שאמרת פעם, אם זה כתוב, ודע, לא עושים את זה. עכשיו השאלה היא, מה האמת? אולי אתה לא צריך לעבור לשום מקום, אולי אתה כבר נמצא במקום שאתה צריך לדעות בסוף. אולי דרך לעבור את הגשר, זה רק אם תפחד יותר, אתה תעבור את הגשר. לא יודע, לך מה הוא אמר? אולי זה לא נכון. צריך, הוא אמר מה שהוא אמר, עכשיו תעשה, אתה מה שאתה רוצה. זה מה שהוא אמר, אתה לא רוצה, אל תעשה. יש בחירה חופשית. טוב. האם אפשר להבין את ה... כן, אפשר להבין את זה גם ככה. הוא אמר, שכשאני מנסה להתקרב, כאילו אתה חושב שזה התרחקות, אבל למעשה זה התקרבות. אמת. אז? זה... בוא נסביר לך פרקטית. אתה נגיד מחליט, אתה מחליט שמעכשיו אתה נגיד רוצה, להבין יותר את מה שאני מלמד, נניח. אז מה אתה עושה? אתה אומר, טוב, מעכשיו אני אלמד את זה יותר. אז אתה בא ללמוד את זה יותר, ומה אתה פתאום מגלה? שאתה לא יכול ללמוד את זה יותר, כי יש לך דברים וסידורים ועיסוקים וזה דבר, אין, בדיוק עכשיו שבאתי ללמוד את זה, פתאום אני רואה, עכשיו יש לי משימות חדשות. אבל מה רבי נחמן אומר? הפוך, המשימות האלה זה הזדמנות להבין יותר טוב את מה שלמדת. עד רבה, דרך מה שאתה, דרך המניעות, דרך זה תבין. נגיד בן אדם, נגיד, אומר, אני עכשיו רוצה להשתחרר מהרצון שלי. נניח, להבין אותו, ופתאום איך שהוא אומר את זה, פתאום בא לו רצון יותר חזק. אבל מה זה, אבל רציתי להשתחרר, אבל איך הוא בא? תשובה, הרצון הזה בא בשביל שתבין אותו. אז זה בא ככה סתם, או ניסטי, או שזה סתם צד... אפשר להסתכל על זה מיסטי, כל הקטע הזה זה מיסטי. מחכים, אלוהים רוצה, לא רוצה, זה הכל מיסטי. אבל אפשר גם להסביר את זה בצורה לוגית, למה זה ככה וכו' וכו'. אני חושב ששמת שם... אנרגיה, אז פתאום זה נעשה לך חשוב, אז זה קפץ. בגדול, הרעיון הוא שאתה יכול להתקרב דרך הקושי, זה הכל. בן אדם בא, אומר, אני עכשיו רוצה להיות, נגיד בן אדם מרביצו למכות, אבל עכשיו אני רוצה להיות אלוף העולם במשהו, בקראטה. אז הוא בא למאמן, אומר לו, טוב, עכשיו אני רוצה להיות אלוף העולם בקראטה. הוא בא בקטע טוב, נכון, הוא רוצה להתפתח. ואז פתאום מה שעושים, נותנים לו אגרוף הפנים. לא, מה נתת לי אגרוף? באתי עכשיו להיות אלופה. הוא אומר, נכון, ככה אתה תלמד. אז הוא לומד, אין, הוא הסתדר. עכשיו פתאום נותנים לו איזה בעיטה. מה בעיטה? מה קורה לך? באתי להיות זה. הוא אומר, נכון, ככה תלמד. אם נתנו לך מכות, איך תלמד להתמודד איתה? אז ככל שיותר קשה לך, ככל שאתה מתוסבך, זה מעלה לך את הרף של ההתמודדות. עכשיו הוא אומר, רגע, אבל אני בכלל רציתי שיהיה לי יותר טוב. עכשיו, ברגע שאמרת שאתה רוצה שיהיה לך יותר טוב, אז כדי להעלות לך את הרף, צריך להקשות עליך יותר. כי אם לא נקשה עליך, איך תתקדם? ויש ברבי נחמן דימוי נוסף, בסיפור המעשיות, בסיפור השישי, לדעתי, מעשה במלך עניו,
יש סיפור של רבי נחמן, הוא אומר שהיה מלך שהיה גר במקום בתוך הים כזה באיזה אי, והיה בדרך לאי שביל מצר שרק בן אדם אחד יכול לעבור בשביל הזה, ואם אתה עובר בשביל הזה גם יורים עליך מהצדדים, הם תותחים. לא תגיד יורים כזה, אתה יודע, תשים שכפת, הם תותחים. אבל אתה חייב לעבור על הגשר הזה בשביל להגיע למלך. יותר גרוע מזה, גם השביל הצר הזה גם יש בו ביצות. אבל להם, אתה חייב לעבור בשביל. זהו, עכשיו תעבור. יפה, באמת. אה, אוקיי. את אומרת? שומרים לשוטרים. כדי להגיע אל המלך. אדם נתקל בשומרים לשוטרים. מי השומרים לשוטרים? הפחדים שלי. הפחדים, הרצונות, המחשבות. מה זה הדרך הזאת? מה זה הגשר הזה? למה נתקל? הוא לא אמר. שערי קדושה. שערי קדושה. אתה קישרת את זה לעבודת השם. גם שני, עבודת השם תחליף את המילה למה שאתה רוצה. מה זה עבודת השם? תחליף את המילה למה שאתה רוצה. בוא נגדיר את זה כמטרה שלך. אתה זה אלוהים ותחליף את זה, תחליף למטרה שלך. הגשר לאחדות המציאות. מה זה עבודת המציאות? לא משנה עכשיו, זה כל מילים. טוב, הבנו. שהנקודה שלנו? כן. כמו שאמרת, שכל... התרחקות מלך כולה התקרבות. היה איזה משפט כזה. כן. האם גם הכוונה היא הפוך, זאת אומרת, גם ההתקרבות... בסוף הכל נכון. מהיבט מסוים, רבי נחמן יכול להגיד הפוך, תקשיב. תכף שאדם רוצה להיכנס לשנה הקדושה, מראים לו התקרבות. אז הוא מתחיל להרגיש שהוא מתקדם, ותדע לך שכל ההתקרבות היא בכלל התרחקות, אתה לא מתקרב לשום מקום, ובכלל אתה מתרחק, ורק חושב שאתה מתקרב, אתה בכלל צריך להפסיק לנסות זה, ותדע לך שאדם צריך, אדם עובר על גשר רחב מאוד מאוד, והכלל והעיקר שלא יישאר שם, צריך לפחד לא יישאר שם, צריך לרדת מהגשר. כי מה שמפיל את האדם זה שיש גשר מאוד רחב, והוא אומר, כבר הבנתי הכל, לא, זה לא רחב, זה גשר צר, אתה צריך לרדת ממנו, אל תחשוב שזה גשר רחב, זה גשר צר, תתחיל לפחד. אפשר לשחק עם זה בהרבה מילים, אפשר לעשות את זה בהרבה צורות. עכשיו, מה האמת? שזה לא משנה, רק תלך עד הסוף. אם אחד שאתה עובר, תעבור, אתה לא עובר, תשאר. רק אל תלך בגשר, ותוך כדי שאתה תוך כדי הגשר, אתה אומר, רגע, אני עובר, אני לא עובר, הוא צר, הוא רחב. אם אתה עולה, תעבור, לא עולה, תשאר. הבעיה היא שאתה גם מתחיל את הדרך ואתה גם מסיים אותה. זה הבעיה. אתה גם נכנס לחובות, לוקח הלוואה לעסק, וגם אין לך כוח לעבוד כדי לממן את ההלוואה. זה הבעיה. אתה מבין? זה לא באמת משנה, כי מבית מסוים רבי נחמן יכול להגיד, והכלל והעיקר, שיפחד ושלא יעלה לגשר, ושלא ינסה לעלות עליו, ושלא יעבור עליו, ושיתרגל איפה שהוא נמצא, ושם יגלה את האושר. גם זה יוכל להגיד. אתה מבין? אבל מה, זה לא יהיה פופולרי, אז הוא אומר את ההפך. אתה מבין? אבל מה האמת? האמת היא שזה לא משנה, רק תבחר עמדה ותצמד אליה. אם החלטת שהגשר מפחיד אותך, תחליט, או שאתה עובר עליו בכל מקרה, או שאתה לא עובר עליו. ואם החלטת שאתה עובר עליו ואתה מפחד, אז קבל את זה כמוחלט. אל תחת, אם החלטת שאתה מפחד, לך, פחד, תשאר. אל תגיד, לא, אני לא רוצה לפחד. לא, אני מפחד. לא, אני אחזור אחורה. לא, אני אלך קדימה. מה נסגר? זאת אומרת, אם אתה לא עולה לגשר ואתה מחליט שאתה לא מפסיק לחפש, אז תפסיק לחפש בכלל. או שאם אתה רוצה לחפש, תחפש עד הסוף ולך עם זה עד הסוף. שזה אותו דבר? רק תבחר. שזה אותו דבר? כן, כן. זה לא משנה, מה זה משנה? אם אתה בוחר גם וגם. אם בן אדם יגיד, אני יותר לא רוצה לעבוד את אלוהים. בכלל. אוקיי, סיימנו. אם אתה אומר, אני רוצה לעבוד את אלוהים, בצעם ותגיע לזה ותעבוד אותו, אז גם סיימנו, נכון? אז לא משנה אם סיימנו לפני שהתחלנו, סיימנו אחרי שסיימנו. משנה אם אתה לא ממשיך הלאה. רק תיקח את זה. יש משמעות. מה, אתה רוצה שאני אגיד לך שלא, אז לא. למה חייב עד הסוף? תגיד לי, יש משמעות לדרך למכולת או למכולת? יש לזה משמעות? מה יותר חשוב? הדרך למכולת או להיות במכולת? מה יותר חשוב? להיות במכולת או לקנות במכולת? או להכין את האוכל או לאכול או להיות שבע? מה הכי חשוב בסיפור? להיות שבע, נכון? אין שום משמעות לזה שהלכתי למכולת? לא, אתה גרוע שהלכתי, צריכה להכין מהבית. למה הלכת למכולת? נכון? מה הכי חשוב? זה שבע לב יהיה רעב. מה אכפת לו אם הלכת למכולת? מי זה מעניין בכלל?
תלוי כמה אתה רעב. אם אתה מאוד רעב, אז למה אתה לא רוצה את הדרך? אם אתה לא רעב, אתה אומר, בוא נעלה בדרך. אז אין שום משמעות לדרך בעצם? יש משמעות רעה. אבל מה זאת אומרת? אם אתה רוצה להבין משהו, אז... תקראי את הספר להיות אלוהים, ותתחיל לקיים את מה שאמרו שם. יש פרק בספר להיות אלוהים שאומר, הסיבה שבן אדם לא מגיע למטרה זה רק בגלל שהוא נהנה מהדרך. אם אתה רוצה להגיע למטרה, אתה צריך להתחיל לשנוא את הדרך. אין יותר דרך, רוצה להגיע למטרה, עזוב אותי דרך, לא רוצה דרך, תביא את המטרה וזהו, עזוב, כל מה דרך, דרך, תנה בדרך, אין דרך. כאילו המטרה זה תירוץ? כן, הרבה פעמים שאתה אומר למישהו, מה קורה איתך? אני בדרך, אני אלמיד מתקדם, זה תהליך. נכון, זה תהליך. זה תירוץ בעצם? תביא מתקדמות, מה? זה תירוץ של עצמך? אין דרך, עזוב אותך מדרך, תגיע כבר. אני משתדל, אני אנסה, אני אתפתח, אני אלמד. אין דרך, אין דרך, אתה צריך להגיע, מסתכל באיחור. אין דרך. אבל יש תהליך של הבנה של דברים. הנה, תהליך. אין תהליך. תראי, אם נגיד נשכים אותך עכשיו כלבים, את רוצה לברוח מהם, ואת בורח ואת מנסה לברוח מהם, ואת אומרת למישהו, תציל אותי, תציל אותי, והוא בא להציל אותך. אבל לוקח לו 10 דקות עד שהוא מציל אותך. עכשיו, אחרי דקה, את אומרת לו, תציל אותי, תציל אותי. אומר לך, לא, אבל תראי, זה תהליך. זה עוזר לך שזה תהליך, את אומרת לו, מה תהליך? אין תהליך, אני כבר, מה תהליך? מה זה תהליך? כשאת לא רוצה משהו, לא מעניין אותך שזה תהליך, זה לא תהליך, תראי, זה לוקח זמן, תביני אותנו, צריך להביא את המפתחות, אין דבר כזה. אז רגע, אז רגע, מה שאתה אומר... אם אתה אומר, זה תהליך, כנראה שאתה לא סובר כל כך. אז אם אתה אומר, אם אני לא באחדות של המציאות, עכשיו, ברגע זה, זה בגלל שאני פשוט לא רוצה? כן. זהו? זהו. לא, שמעתי כנראה, אבל עכשיו... לא, לא שמעת את זה שאת לא רוצה. שמה צריך גשר? לא צריך גשר, אנחנו מפרקים את הגשר. מפרקים את הגשר בסוף שבוע. איך לא ידעתי שאני לא רוצה? טוב. לא, לא, אני מבינה מה אתה אומר. אתה בעצם אומר או לוותר, או ללכת ולא לפחד. או ללכת ולפחד. מה הבעיה בגם וגם, את כל הדברים האלה? אין בעיה, אחרת השם בעיה, תשאר גם וגם, אל תתלונן. אתה אומר, אבל אתה עושה משהו 100%. לי אין בעיה, מבחינתי 100% תגיד אני באמצע, זה גם בסדר. אבל אל תגיד כל הזמן, למה אני לא באחד הקצוות? החלטת שאתה באמצע, תשאר באמצע. אבל אתה גם באמצע, ואתה גם רוצה ללכת אחורה וגם רוצה ללכת קדימה, ואז זה יוצר בעיה. למה? עובדתית. אפשר להתרגל גם לזה, אבל... אז תתרגל לזה. אין לי להתרגל. החלטת שאתה באמצע, תשאר על האמצע. הבעיה היא שהבעיה היא שהבנם כל הזמן מחליף את דעתו. הוא בוחר משהו, אז הוא מרגע, הוא לא צריך לעשות הפוך, הוא לא צריך לעשות יותר, הוא לא צריך לעשות פחות. החלטת על דרך חיים, כן, רגע, הוא לא צריך לריב יותר עם אנשים. לא, הוא לא צריך לריב פחות עם אנשים. רגע, הוא לא צריך חצי-חצי. רגע, ואז אתה הולך לחצי-חצי, רגע, הוא לא צריך יותר, הוא לא צריך פחות. מה, אתה משגע את עצמך? תחליט, תחלט את האמצע של האמצע, אה? אבל זה לא העניין. יש עניין של אקראיות, יש עניין של מקרים, יש עניין של... זה אקראי, אם זה אקראי, בסדר, אז מה בסוף? איזה סוף? אז מה השאלה, אז מה השאלה שלך? השאלה שלי היא מה בעצם רע באקראיות? לא רע בזה. למה זה צריך להיות איזה שהם דברים קטנים? מה פתאום, אני חושב שזה הכל אקראי בכלל. מה זאת אומרת, הכל אקראי. רק אם אתה מתלונן, גם נגיד לך זה אקראי, מה אתה מתלונן? זה אקראי? מה הבעיה בלהתלונן? להתלונן. אין בעיה, רק תזכור שכשיגידו לך שתתלונן ויגידו לך תקשיב זה אקראי, אל תתלונן, למה אמרו לך שזה אקראי? למה אתה מתלונן על זה שאני מתלונן? לא מתלונן. הכל בסדר גמור.